קדימה. אתה יודע למה? בגלל החבר שלו, של עמי. הוא נתן קיצה בקצה בקיצה, קרא את הרצועה. יופה! עכשיו אני עולה, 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 עולה. שתפקו מישהו. יפה. נו? אתה זוכר את התמונה? אתה יודע כמה צפיות היו על התמונה הזאת? מה אתה אומר? משהו כמו 1,000 צפיות. הלאה. אני ממשיך. אופ! כן, אני עולה. עליתי לא במקום טוב, נכון? גם באת לאט. כן, לא. אתה ממש לאט. יש לך פה לרדת? מה? הקפצת את הקדמי. כן, אפשר, אני ירדתי כאן. טוב, חבר'ה, שמים צלם אותי. יפה. עם המצלמה הזאת, לא, תראה, תעזוב, תעזוב את האופנה, אחרת לא יצא לך גם ככה עם צלמת, כמו מצלמת חובבנים. היא מצלמת כל הזמן, אתה לא עושה כלום. כן, תקפוץ! יפה. אתה פשוט עוקב אחרי האנשים. ולא לזוז מהר, כי יש לה מעבד. יש לה מעבד, כן. יש לה מעבד כזה מאפן. רגע, היא עכשיו בהשעיה, אח שלי. לא. כתוב. השעיה. כך כתוב. זה רק הכפתורים. כפתור. אוקיי. יאללה, מי קופץ, חבר'ה? אני עולה. כן, כן. אתה יכול לקחת מטר ימינה, זה אותו דבר, אותה קפיצה, אותה תנועה. בין האבנים, זה בדיוק אותו דבר. רק הפחד. אפילו פה, יותר מסוכן, כי אתה... כן, יש לך עוד שפה. מה פתאום? אחי, אחי, תקשיב, אני נותן לך, רגע, עצור. אני שוכב על הרצפה, אני נותן לך זווית מלמעלה. אז רגע, שנינו אחד אחרי השני. אני לוקח צ'אנס אחריך, משה. משיקו, תתקרב לפה אבל. לא, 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 פה יותר יפה מבית קשת. רונן, היית? בבית קשת? פעמיים עשיתי אותו. להרים יותר ויותר מהר טיפה. עוד אחד! קצת להרים יותר. עוד אחד! סע, סע. אתה מוכן? אני כל הזמן מוכן. איזה יופי. אני מטפס. מטפס? אין פה מספיק אור, אבל בסדר, עליתי. כל הזמן. יאללה.
חכו, עכשיו אני רוצה גם קפיצה אחרונה, שתי קפיצות. אני התחלתי להתלהב מזה, מושיקו. זה מגניב, קפיצות זה מגניב, פעם בכמה זמן זה מגניב. תשמע, מים האלה לא בנויות לקפיצות, אלה בנויות ל... אתה יודע. בנויות, בנויות, זה קפיצה שכמה יש לך פה? מטר? כלום. זה כלום. כאילו אין מטר פה. תיקח את כל עם הבור וזה, יש לך מטר בערך. אפילו פחות, נגיד 90. יאללה, רונן, המצלמה שייכת לך. לא, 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 לא. עוד כזה דבר, ואני אוסר עליך לקפוץ. מה אתה אוסר עליי לקפוץ? מה זה? קודם כל תבוא במהירות יותר, ששנית תשב מאחורה. האמת היא שעכשיו אני רואה, באתי עם מילוך יותר מדי זה. ושאלתי על זה. אני לא פחד, שאלתי את קודם אתה מצליח את זה, אני יורד את זה בלי כלום, אני נתרתי בצורה אחרת. אבל הוא אמר לי שיש קלאסר, ואת לא סתם תאר עכשיו, שצריך לדעת לשים אותו, כי זה עובד על ה... יותר מהר.